בוקר טוב לכולם, עדכון מצב הים ותחזית גלים, יום שבת, 23 במרץ, השעה עכשיו 7:20 בבוקר. Surfing Israel, 4K. אז חברים, בהחלט נשארו לנו עדיין גלים אתמול. יש לנו ים נחמד מאוד באזור החצי, פסים שממשיכים להגיע, ים יחסית די מסודר. גלים בזמן של 7-8 שניות עם רוחות מזרחיות אוף-שור כלילות. אתמול ראיתי במים הרבה מדוזות, אבל הן לא יותר מדי מפריעות, כי יש חליפה, רק תשתדלו לא להתקל באחת ממש פנים מול פנים. טמפרטורת המים 19 מעלות, שמיים די בהירים, אולי מעוננים חלקית באזורים מסוימים. סך הכל, אחלה בוקר לצאת לים לגלוש, יש עכשיו חופים שעובדים יפה מאוד. בהמשך הבוקר הים במגמת ירידה והחלשות, אז נצלו את השעות הקרובות. בשעות הצהריים והערב עדיין נשארו לנו גלים באזור ה-30 עד 40 בהתקפות, אבל הים כבר יערס עם רוחות צפוניות, צפון מערביות, בינוניות שינשבו. מחר, יום ראשון וגם ביום שני, גלים נמוכים מאוד של פחות מ-20 סנטימטרים. וביום שלישי הים במגמת עלייה לקראת גלים מסודרים שיהיו לנו ברביעי בבוקר. זה עדיין טיפה רחוק, נמשיך לעקוב אחרי זה ולעדכן אתכם, לא לשכוח לייק לסרטונים ולהירשם כמנויים לערוץ, מי שעדיין לא רשום. אתם מוזמנים להמשיך לצפות בסרטון, יש פה עוד כמה סטים מהיום בבוקר, ועד כאן העדכון חברים, שיהיה לכולם שבת שלום.